לחתונה או לאירוע גדול היא אולי הדבר הכי משמעותי כשמתייחסים אליו במהלך התכנונים. על הדרך הנכונה לבחור מוסיקה לאירוע, נדבר עם תומר ורד, אלוף המיקסים של ישראל ותקליטן הייצוג בתחרות הבינלאומית בלונדון. שלום תומר. אהלן, שלום. אז נתחיל מהשאלה הראשונה, מעניינת אותי השקפת העולם שלך בנושא בחירת המוזיקה לחתונה. מה חשוב שנבין לפני שאנחנו מתחילים לריב על השירים? נראה לי הדבר הכי בסיסי זה שצריך לזכור שיש שם קהל, ולקהל שלכם יש צרכים מסוימים. אז להיות פתוחים לקהל, לא להיות שבועים באיזושהי קונספציה כזאת או אחרת, כי אז אתם פשוט עלולים לפספס את הקהל שלכם. ולדעתך מוסיקה שאנחנו בוחרים צריכה לשקף את הטעם של הקהל שאנחנו הזמנו, או אולי דווקא את הטעם של החתן והכלה או של בעלי האירוע? אני חושב שזה איזשהו בעצם שילוב של שני הדברים, זאת אומרת גם של הקהל וגם של הזוג. כי יש איזשהו חוק מאוד בסיסי בכל מה שקשור לחתונות, שאם בעלי השמחה לא נמצאים על הרחבה, אז זה יעבוד הרבה פחות טוב. אחרי הכל אנשים באים לשמח אותם. מאחר ואנשים באים לשמח אותם, אם הם ישמעו את השירים שהם אוהבים, את הסגנון שהם אוהבים, יהיה להם יותר קל להתחבר למוזיקה ולהתרגש ולהתלהב ולקפוץ ולשמוח בהרחבת ריקודים. הדבר הנוסף זה הקהל, כמו שדיברנו מקודם, שהקהל צריך ליהנות. אז אני חושב שאיפשהו האמת נמצאת באמצע. זאת אומרת, למצוא את הטעם של הזוג, להביא אותו לידי ביטוי באירוע, וכמובן שהמוזיקה גם תתאים לאורחים עצמם. בדרך כלל לא צריכה להיות בעיה. לפעמים יכולה להיות בעיה אם הטעם של הזוג הוא מאוד מאוד שונה מהטעם של הקהל שלהם. היו לי מקרים כאלה. מעניין אותי לדעת מה קורה כאשר שני בני הזוג שמתחתנים הם שייכים לעדות שונות. פה אחד לעדה אשכנזית ואחד לעדה מזרחית, ובכל זאת רוצים ליצור איזשהו קו מוזיקלי שיתאים לכולם. כדאי לדעתך לחצות את האירוע לשניים או לעשות מיקס של, אתה יודע, מיקס לא מסודר, אתה יודע, של שירים ממנטליות כזאת שמתאימים יותר לאשכנזים, אם יש דבר כזה בכלל היום, או מוזיקה אחרת מזרחי, או לעשות חצי חצי, חצי אירוע ככה, חצי אירוע ככה. שאלה מעולה. אני לא חושב שזה עניין מתמטי של חצי או שליש או משהו כזה. כמו בשאלה הראשונה, אנחנו מסתכלים על זה שיש לנו קהל מסוים עם צרכים מסוימים, וכדי לא לקפח אף אחד, אז יהיה מאוד טוב באמת לשים לכל קהל את הדברים שמתאימים לו, במידה מסוימת. ובשביל זה יש באמת אנשי מקצוע ודיג'ים שהם עם היד על הדופק, מסתכלים מה קורה ברחבת ריקודים, ואז הם יכולים לדעת האם כדאי להם לשים שלושה שירים במרוקאית, או רק לשים שיר אחד, אם לשים שיר אחד ברומנית או שניים וכיוצא בזה. זה עבודה של די-ג'י נטו. הזוג עצמו רק צריך לבדוק באמת עם המשפחות שלהם, האם הם באמת צריכים את זה, כי יכול להיווצר מצב שלפעמים אתה מנסה לרצות כאלה שלא בכלל ציפו לקבל את הדברים האלה, והם לא צריכים את זה. הם לא מצפים עכשיו לשמוע רומנית בחתונה שלהם, בדיוק. על ידי שאלות ועבודת הכנה, אפשר לדעת את זה עוד לפני האירוע, ואומרים שאירוע מוצלח, זה 80% עבודת הכנה. אז קודם כל זה נהדר שהדי-ג'יי לוקח את זה על עצמו, כי אחרת אפשר להגיע למלחמות עולם. ושאלה אחרונה לסיום, רציתי לדעת, אני הייתי בהרבה אירועים שבהם השמיעו את המוזיקה מתחילתו של האירוע ועד סופו באותו ווליום, זאת אומרת בזמן מיד אחרי החופה, בזמן האוכל, זאת אומרת, אני הרגשתי שזה too much. לדעתך צריך לשחק קצת עם הווליום של המוזיקה לאורך האירוע? כן. נגעת בנקודה מאוד רגישה, מאחר ויש המון אורחים שהם לא בליינים והם לא רקדנים, הזמינו אותם לחתונה, חלקם מבחינתם אפילו זה איזשהו סוג של כנס, הזמינו אותם אז הם באים.
בוא נאמר שצריך גם בהם להתחשב. זאת אומרת, יש אנשים שיושבים בשולחנות, והכיף שלהם זה לא לרקוד. הם רוצים קצת לדבר, להחליף חוויות וכו'. אז נכון. מטבע הדברים, כשאנשים יושבים לאכול, הם לא אמורים לשמוע בומים. רצוי שהמוזיקה תהיה בווליום כזה, שזה לא יפריע להם לדבר, מצד אחד. מצד שני, אם יש כאלה שהם רוצים לשמוח ולקפוץ ולרקוד, אז בכיף. הווליום באזור השולחנות אמור להיות מבוסס. זאת אומרת, לרוב ארגני אירועים, יש להם רמקולים במיוחד לאזור של השולחנות, ואת הרמקולים האלה פשוט אפשר לסגור אותם בזמן הריקודים, וכשמסתיים חלק של ריקודים ואנשים אוכלים, אז אפשר לפתוח אותם בווליום מאוד מאוד מסוים, לא חזק מדי, ולעבור למוזיקת אווירה נעימה. זאת אומרת, שכשאנשים רוקדים, שירקדו וישתוללו, זה כיף, וכשאנשים יושבים לאכול, שהמוזיקה תהיה נעימה ולא חזקה מדי, לא אלימה מדי, כי אנחנו רוצים שגם הם יהיו. אז לכל הגולשים שלנו, שימו לב, יש לכם אופציות יצירתיות, ואנחנו לא חייבים, זה לא גזירת גורל המוזיקה, המוזיקה אפשר לשחק בווליום שלה ובסגנונות שלה. תומר ורד, תודה רבה לך. תודה רבה לך, היה לי כיף.